מספרים סיפורים יוסי אלפי ושרים גם שירים וזה נחמד מספרים סיפורים עם יוסי אלפי עם סיפור טוב אתה לא לבד מספרים סיפורים עם יוסי אלפי בוא תשמע עוד סיפור יהיה נחמד הננו בלי מדים וסביבנו אימה וצלמוות כולנו גויסנו לכל החיים משורה משחרר רק המוות בימים אדומים של פרעות ודמים בלילות השחורים של יאוש בערים בחרים את דגלנו נרים ועליו הגנה וכיבוש לא גויסנו בשוט כהמון עבדים כדי לשפוך בנחר את דמנו רצוננו להיות לעולם בני חורין חלומנו למות בעד ארצנו בימים אדומים של פרעות ודמים בלילות השחורים של יאוש בערים בכפרים את דגלנו נרים ועליו הגנה וכיבוש אם אנחנו ניפול ברחובות בבתים יקברונו בלילה בלב במקומנו יבואו אלפי אחרים ללחום ולכבוש עדי עד בימים אדומים של פרעות ודמים בלילות הקרים של יאוש בערים בכפרים את דגלנו נרים ועליו הגנה וכיבוש בדמעות אמהות שקולות מבנים ובדם תינוקות טהורים כי במלט נדביק הגופות ללבנים ובניין המולדת נקים בימים אדומים של פרעות ודמים בלילות השחורים של יאוש בערים בכפרים את דגלנו נרים ועליו הגנה וכיבוש ברוכים הבאים לפסטיבל מספרי סיפורים המוגש לכם באהבה מהעיר גבעתיים, מתיאטרון גבעתיים, מרחק מה מן הים הגדול. פתחנו את הערב עם חיילים אלמונים, עם יהודה אליאס ולאון גורליק. וזה בעצם שיר שהפך להמנון, אני חושב שהוא נכתב בעצמו כהמנון עוד בראשיתו, אנחנו נברר את זה. אז הנה אנחנו אומרים שאין תקומת המלכות בלא גאולת הארץ, ואין תחיית האומה ללא תקומת המלכות. זה היה משפט המפתח של מצע ארגון לחי, כפי שנוסד על ידי אברהם שטרן, מייסד לחי. ב-18 עקרונות התחייה, לחי לוחמי חירות ישראל
הייתה מחתרת עברית בארץ ישראל שקמה בשנת 1940 על ידי פורשי האצ"ל שהתנגדו להפסקת המאבק במנדט הבריטי בזמן מלחמת העולם השנייה. את המחתרת המהפכנית שהקים יאיר היה הכרח להשתית לא על יסודות משמעת עיוורת ולא על נאמנות אישית למפקדים, אלא על נאמנות לרעיון, למטרה, לדרך. זו חשיבה חדשה בימים ההם. לחי היה ארגון קטן שמנה מאות אנשים בלבד, אבל ביצע פעולות נועזות נגד השלטון הבריטי, שכללו הפעלת מוקשים נגד שוטרים בריטים והתקפות על יעדים בריטים. לחי נרדפה על ידי הנהגת היישוב וגם על ידי האזרחים. חבריה כונו כנופיית שטרן, בוגדים, מטורפים. לאחר מצוד ממושך נלכד יאיר ונרצח בדם קר. שם במסתור, בדירה הזאת, על ידי בריטי אחד. אולם חבריו, לוחמיו, המשיכו להילחם. יצחק שמיר ארגן את המחתרת מחדש וצירף להנהגה את נתן אלין מור וישראל שייב אלדד. הערב נשמע על מלחמתה של לחי, על אומץ, על גבורה, על הקרבה, ובמיוחד על המיתוס של יאיר. בעוד חודשים ספורים ימלאו 80 לשנת הרצחו. אז גבירותיי ורבותיי, ברשותכם אני רוצה להזמין את המספרים לבמה. אני מזמין לבמה את יעל בן דוב. יעל בן דוב, שהיא חיה בן דוב, הידועה בכינויה יעל, לוחמת לחי, בת למשפחת חסידים ששורשיה מגיעים לבעל שם טוב ולשלה הקדוש. היא הצטרפה לביתר ולברית החשמונאים ודרכה הגיעה ללחי. בטרם מלאו לה 15 שנים כבר השתתפה בפעולות הלחי. אני מזמין לבמה את עזרא יכין. עזרא יכין, או בכינויו אל נקם. וואלה, אם רציתם לראות איך נראה אל נקם, ככה הוא נראה. מה שאתם רואים כאן זה אחד מהלוחמים האכזרים ביותר שהיו במערכת הזאת, ואנחנו נשמע עליו, והוא כתב ספרים על כך. הוא התחיל את פעילותו בארגון בגיל 15, מנחיל מורשת קרב על פעילותו במחתרת ובמלחמת העצמאות, וזה ספר, אחד הספרים שכתב עזרא יכין, אל נקם, בו הוא מספר סיפורים על פעילותו בלחי, והסיפורים רבים, והספר הוא אב קרס, והקורא בו יכול לראות איך לחמו יהודים פה פעם בארץ ישראל. אני רוצה להזמין לבמה את דניאל אליאב, דני, בנו של יעקב לבשטיין אליאב, איתן בשמו. ממייסדי לחי, שהיה לוחם ומפקד ללוחמי הלחי, וזכה לכינוי הטרוריסט בעל עיני הקטיפה. אני מתחיל להרגיש כאילו כאן אנחנו מדברים על הקמת החמאס. ועוד תראו. אני מזמין לבמה את נעמה לוריה מרבח, ביתו של פרופסור ישראל אלדד שייב. ממפקדי לחי, היא עובדת סוציאלית. אני מזמין לבמה את אלישע ילין מור, בנו של נתן ילין מור גרה. ממפקדי הלחי, הוא מנהל הפיתוח והמחקר של הרמוניק בישראל היום. אני מזמין לבמה את יאיר שטרן, הבן, האבא, מפקד הלחי. הבן
הוא יושב ראש העמותה להנצחת מורשת לחי וחלליהם, עיתונאי, איש טלוויזיה, אחד מהמייסדים של מה שנקרא הערוץ הראשון, ואחריו עוד הרבה. יאיר, אתה נולד אמא בהיריון, איתך. כמה חודשים אחרי שאבא נרצח, אתה נולד. כן, זה קרה. אף אחד לא נשאר בבטן. אבל אבי אברהם שטרן יאיר נרצח ב-12 בפברואר 1942 בדירת מסתור של לחי שהייתה שייכת למשפחת צבוראי ברחוב מזרחי ב' בפלורנטין, תל אביב. האנגלים הגיעו לשם במקרה בגלל פליטת פה של משה צבוראי, אחד מאנשי לחי ששכב פצוע בבית חולים יחד עם אבא של דני, ישקה אליאב, אחרי שהאנגלים פרצו לבית ברחוב דיזנגוף 30, ירו ללא הבחנה, הרגו שני לוחמי לחי ושניים נפצעו קשה. הם שכבו בבית חולים, סבתא של דני באה לבקר את הבן של ישקה, והיא אמרה שהיא רוצה ללכת לבקר גם את אשתו של צבוראי, והוא פלט את הכתובת, וכך השוטר האנגלי שישב בפתח הדלת הבין עברית ושמע את הכתובת, הודיע למפקדים שלו, וכך הם הגיעו אל יאיר. אני נולדתי באמת יתום מאב, ועד גיל 5-5.5 לא ידעתי בכלל שאין לי אבא, ורק בכ"ט בנובמבר, כשהייתה ההצבעה המפורסמת באום על הקמת מדינת ישראל, רק אז גילו לי שאין לי אבא, ואז התחילה אצלי טראומה לא קטנה. אבל יצאנו מזה. על איזה סיפורים אתה גדל? אני, קודם כל, מהטראומה הזאת יצאתי כשמחלקה של אנשי לחי עברו על יד הבית של סבא שלי ברמת השרון, ואמרו לי, הם היו עם מדים ועם נשק, ואמרו לי, יאיר, בוא תראה איזה חיילים של אבא שלך רוצים להכיר אותך. ואז פתאום הבנתי שאבא שלי היה כנראה קצין, מפקד חשוב, הייתי ילד בן 5 ומשהו. וכל החיילים האלה ליטפו אותי והצטלמו איתי וזה, וזה נתן לי גאווה גדולה מאוד, שאיתה בעצם אני הולך כל חיי להיות הבן של יאיר. ולאחר קום המדינה, באזכרה הראשונה שנערכה ליאיר ולחללי לחי בבית הקברות בנחלת יצחק, פתאום מאות אנשים הגיעו, ואז אני הבנתי שזאת המשפחה הגדולה שלי. כולם דודים שלי, אנשי לחי זאת משפחה אחת, וגם האנשים האלה שפה על הבמה הם המשפחה שלי, והילדים של אנשי לחי גדלו כמוני בבתים של אנשי מחתרת שהיו מוחרמים בתחילת קום המדינה, שהיו מודרים, שלא ספרו אותם, ויש בינינו איזושהי אחווה של אחים שגדלו בתנאים קשים מאוד, ותוך כדי השנים ראינו איך קרנה של לחי עולה ועולה, ואיך הדורות החדשים מכירים בתרומה של לחי להקמת מדינת ישראל, ואיך היא נכנסת לאט לאט לפנתיאון הלאומי, והיום היא ארגון מחתרת שיש לו כבוד על התרומה שלו להקמת המדינה. כשאני שומע אותך אני אומר לעצמי, כמה צריך בן אדם כוחות כדי להיות האמא שלך? איפה האמא שלך בכל הסיפור הזה? אמא שלי סבלה מאוד. קודם כל, עוד לפני שאני נולדתי, חיי הנישואים שלה לא היו חיים. האבא היה כל הזמן במסתור, במחתרת, והיא בקושי ראתה אותו. הם היו נישואים 6 שנים, שמתוכם כמה שנים הם לא התראו אחד עם השני, בגלל המרדף אחריו, או שליחויות שלו לחול, עוד בזמן, בתקופת האצ"ל. ולאחר שהאבא נרצח, אמא שלי רעבה ללחם. פשוט אנשים לא רצו להעסיק אותה כי הייתה אשתו של טרוריסט, וגרנו ברמת גן אז,
ראש העיר קריניצי, זיכרונו לברכה, השיג לעבודה כמנגנת בגני ילדים, ואיכשהו היא התפרנסה מזה. אבל הרבה זמן היא סבלה מזה שכינו אותה אשתו של טרוריסט, וחייה לא היו קלים. אחרי זה התחתנה שוב ובנתה משפחה, וחייתה לשמחתי עד גיל 93 כמעט. חיים טובים. יאיר שטרן. אלישע. זה אני. אביך היה באמת דמות כריזמטית יוצאת מן הכלל. הייתה לו הערצה בכמה מקומות. אחד המעריצים שלו היה בגין, שהם היו מאוד מאוד קרובים. אני רואה קצת תהייה מצדך, אבל בימים ההם הייתה ביניהם ידידות. אחר כך זה נפרם. בגין ואשתו היו ששבינים של הוריי בחתונה בוורשה המופצצת בחמישה בספטמבר. אז לא טעינו בהרבה. והם ברחו יחד מוורשה לוילנה, והסתתרו בוילנה תקופה די ארוכה. באיזשהו שלב הבולשת הרוסית התחילה לחפש אותם, אבא אמר לבגין, תשמע, קח את העלה ותסתתרו איפשהו, והוא ואימי עברו לשכונה של פועלי רכבת, והסתתרו. בגין אמר, לא צריך, הכל בסדר, והגיע לגולג של לילות לבנים בסוף. אחר כך נפרדו דרכם. ועל איזה עניין נפרדו הקווים בין אביך, נתן ילין מור, לבין בגין? אז אני אספר לך סיפור. בדיוק. בשלהי שנת 43, בגין התמנה למפקד האצ"ל, החליף את יעקב מרידור. ועוד לא הייתה תנועת אמריקה כמובן ב-43, אצ"ל כמובן היה בהפסקת אש עם הבריטים, כיוון שהבריטים נלחמים בגרמנים, אבל נפגשו אבי עם בגין כדי לדון בשיתוף פעולה אפשרי. זה מתואר די בפרוטרוט בספר של אבא שלי, הלחי, אבל היה שם בין השאר דיון דיאלקטי, כי לחי קרא לבריטים שלטון זר. בגין התעקש שקראו להם שלטון מדכא, ואבי לא הסכים לזה, הוא אמר, הם שלטון זר פה ואנחנו צריכים לגרש אותם. שלטון מדכא, אם הוא יפסיק לדכא, בסדר שיישאר. כשדנו על שיתוף הפעולה, בגין אמר לאבא, התעקש על כך שכתבי ז'בוטינסקי יהיו הקודקס המוביל של המאבק. ואבא, שהיה הכיר את בגין הרבה שנים, אמר לו, מר בגין, ואם יהיו חילוקי דעות על הפרשנות, הרי ז'בוטינסקי מת ב-1940, עכשיו אנחנו ב-43-44, ואם יהיו חילוקי דעות, מה יהיה? ומי יכריע במקרה של חילוקי דעות בין הארגונים על הפרשנות? ובגין אמר, אני, מתוך ביטחון מוחלט שהוא בורר ניטרלי. אז דרכם לא בדיוק הייתה הלכה יחד. בגין הנהיג את אצ"ל, שעד 45, עד סוף המלחמה, לא נלחם בבריטים. לחי אמרו, אנחנו יתוש קטן, אנחנו יכולים לעקוץ את הבריטים, זה לא ישפיע על המלחמה באירופה, ונשיג לנו עצמאות כאן. מה גורם לבן אדם כמו אביך לעזוב את האצ"ל, שהוא היה אחד מאנשיו, ולעבור ללחי? תראה, בשנת 37, אבא עבר לאבא יליד 1913, הוא עבר לוורשה ב-32, הוא היה טייל שם בחורף בין כל הכינים של ביתר, וארגן אותם מחדש, והיה פעיל מאוד בביתר. אחר כך הייתה איזושהי נפילה שהפסיקו לפעול באמת שם, בצורה רצינית, ובקיץ 37 אברהם סטבסקי אמר לו, בוא אני אכיר לך מישהו. והפגיש אותו בדירה עם יאיר, עם אבא של יאיר. ואבא כתב על זה בספרו, שנות בטרם, ואני אצטט כי זה כתוב כל כך יפה, כמה פעמים בחייו נפגש אדם באדם, ובהיפרדו ממנו הוא מרגיש ויודע כי שוב אין הוא אותו אדם. כי מעתה יהיו חייו מתנהלים במסלול אחר, שונה מזה שעד עתה. כי מה שהיה עד כה לא היה אלא הכנה לקראת מה שיבוא. ויאיר שווה אותו. יאיר אז היה עם תוכנית 40 אלף, לשתף פעולה עם הצבא הפולני, לארגן 40 אלף צעירים עבריים עם נשק שעלו ארצה ויגרשו את הבריטים מפה.
אחרי כל ההתגלגלות בווילנה, כשהוא הגיע לכאן בתחילת 41, מיד הוא פגש את יאיר, יאיר אמר לו, אני עכשיו פרשתי מאצל, על רקע חילוקי הדעות האלה של להילחם, לא להילחם, האם אתה איתי או לא איתי? הוא אומר שלא לקח לו הרבה זמן, והוא אמר, אני איתך. ובמשך שנה שלמה, כמעט שנה שלמה, הוא עבד עם יאיר כאדם מאוד קרוב איתו, נפגשו יום יום ועבדו על המשנה הפוליטית, כי ללכי היה משנה פוליטית, זה לא היה סתם ארגון טרור או ארגון לחימה, היה לו, הייתה משנה פוליטית, עבד יחד איתו עד שהוא נשלח לסוריה במסווה של מודד כדי להגיע לארצות הבלקן ולנסות לארגן בריחה של יהודים, וכשהוא חזר, כשנאסר וחזר, זה היה שבוע או שבועיים אחרי שיאיר נרצח. והוא עד 43 היה בכלא. אלישע ילין מור. דני, אבא שלך היה לוחם מגיל צעיר. אתה נולד בעצם כשאביך די צעיר. בן כמה היה אביך כשנולדת? בן 30. בן 30. ואתה יודע כבר שהוא היה פעיל במערכת. הוא היה, כשאני נולדתי, מגד גדוד 12 בגולני. שבצהל היו 9 מגדים. אבל הוא לא מהר לבית חולים כי אמרו לו שנולדה בת. אז הוא פחד שיגיעו לו בגדוד, אבל לא בולבנת. אחר כך הסתבר לו שנולד לו בן. אז הוא היה הלוחם של הלכי, ולא רק לוחם, הוא היה מורה הדרך. הוא חינך את הלוחמים, הוא חינך את דוב הבלונדיני, ואת דוד שמרון, וכו'. והוא היה כמעיין המתגבר. כל יום היה לו יוזמה לפעולה חדשה. הוא עשה עשרות פעולות בסיכון אדיר, וברובן הוא הצליח. בוא, אתה יודע מה, בוא נעבור כמה פעולות כאלה שאביך פעל בגיל 22-21, הוא היה ילד, מה שנקרא. הוא חזר מקורס שיאיר שטיין סידר, קורס צינים או קורס חבלה בפולניה. וכשהוא חזר ב-39 פורסם הספר הלבן. והספר הלבן של 39 אמר, אין עלייה, אין רכישת קרקעות על יהודים, ובתוך 10 שנים המנדט הבריטי מקים מדינה ערבית. ועם זה הוא לא יכול היה לחיות. ואת הדבר, הפעולה הראשונה במסגרת האצ"ל שהוא עשה, זה פיצוץ קולנוע רקס. קולנוע רקס היה אחד מבתי הקולנוע היפים בארץ, 1300. קולנוע רקס בירושלים, הוא מופיע בהרבה מאוד סיפורים. בשלום ציון המלכה, 1300 מקומות, יציע וכניסה מלמטה. הוא עשה פעולה מאוד מורכבת. בקיצור, הוא בדק והוא ראה שלאולם בודקים כל מי שנכנס. ליציע אין בדיקות. היו אז בודקים תיקים וכל מיני כאלה כמו היום, כמו במנואלה? לאולם כן, גם על הגוף, גם על הגוף, אבל לא ביציע. והוא החליט שהוא מכין פצצה בתוך מעיל, כשזה שיסעת, ילבשת מעיל, ישים אותו על הכיסא וייצא. והכין שתי זוגות אוהבים, שיעלו ליציע עם בומבוניירות, עם פצצה, ויקשרו את החוט למעקה של היציע, והבומבוניירה תרד עד גובה 1.5 מטר. הוא הלך לחיית וביקש ממנו שיתפור את המעיל. החיית שאל באיזה מידה, אז הוא אמר, מידה שלך. תפר החיית את המעיל, והוכנס חומר הנפץ, ושעה לפני הפעולה אומר לחיית, אתה הולך עם המעיל. דרך אגב, זה אחיו של אדון נמרודי, מצליח נמרודי, הוא היה החיית. הוא לא היה לוחם, אבל הוא התלבש כמו שצריך, הלך, במעיל היה שעון שיפעיל את הפעולה,
פצצה, הניח את המעיל, יצא החוצה, ברגע שזה התפוצץ, זרקו את הבומבוניירות, וכשהם התחילו לרוץ החוצה, הם חיכו להם במכונת יריעה וירו. אתה הבנת את זה? זה קולנוע רקס. דרך אגב, אני מוכרח להגיד, אני את מצליח לא הכרתי. וכשאבא נפטר לפני 36 שנה, ישבנו שבעה, ומתיישב על ידי מישהו, ואני מסתכל עליו, הוא מסתכל עליי, ואני אומר לו, אתה החיית? הוא אומר לי, כן. זהו פעולות במסגרת האצל. אם הולכים לפעולות במסגרת הלכי, אז הפעולה הראשונה הייתה שוד ברחוב בן יהודה, 39 א' בתל אביב. והשוד הזה נובע מזה שבעצם האזרחים לא רצו לתרום ללכי בכלל. לא. הם לא רצו לסייע ללכי. לא, השוד הזה נבע שהיה פילוג והאצל השתלט על הכסף ועל הנשק. והם היו חסרי קול. ויאיר החליט בקושי גדול לשדוד בנק. זה היה בניגוד לאופי שלו. הרי הוא היה אינטלקטואל, זה לא התאים לו השוד הזה. אבל לא הייתה ברירה. והוא הטיל את השוד על הפלח, על זטלר. וזטלר אמר לי, יאיר, אני הולך לשוד רק אם ישקה יבוא. ישקה היה מפקד בירושלים, הנוהג היה שכל אחד עושה את הפעולות בגזרתו. יאיר ביקש, אבא בא. הסתכל על התוכנית, והתוכנית לא מצא חן בעיניו, בגלל שהתוכנית הייתה שיבואו עם אוטו ברחוב בן יהודה, ייכנסו לבנק, ישדדו, וייצאו לאוטו ברחוב בן יהודה. זה לא מצא חן בעיניו. אז הוא בא ואמר, אנחנו לא נצא בבן יהודה, אנחנו ניכנס בין החצרות לחוב המקביל, האוטו יחכה לנו שם. כלומר, לא נכנסים ויוצאים באותו מקום. זה הציל אותם. הם עשו פעולה מסובכת, היה שם זטלר, והיה שם גלעדי, והיה אבא שנכנסו לבנק, אבא קפץ, אסף את הכסף, נסוגו כפי שהוא רצה, ויצאו לרחוב מקביל לבן יהודה, ונסו באוטו, והתוכנית הייתה שמישהו ייקח את הכסף ויקפוץ על אופנוע. ואותו בן אדם שהיה באוטו לא היה מסוגל לעשות את זה, אז אבא לקח את הכסף, קפץ על האופנוע, קצת נפל לו, אבל זה החזיק את המחתרת שנתיים, הכסף מבן יהודה. ועשה טעות זטלר, האופנוע היה שלו, הבריטים גילו והושיב אותו ל-15 שנה, בסוף הוא ברח. אבל היה שם פספוס של זטלר שהוא השתמש באופנוע של עצמו. זה אחת הפעולות הראשונות, וכשתרצה אני אמשיך. דני אליה. תודה. אם יש שיר אחד שאני שואל את עצמי איך בן אדם מגיע לתהומות האלה, וזה שיר שכתב יאיר. אני יודע, יום יבוא או ערב, אפול בדד, גוסס בשדה קרב, וסביבי תרבצנה חיות טרף, הישימון המוות השרב, אך מה ימתק בשדה הקרב המוות, מה יערב שרב לי בישימון, כשעיניי תוהות בתהום צל מוות, תראינה מסועות הניצחון. האיש היה ממש בתוך העניין. האיש קודם כל היה משורר. הוא היה משורר, הוא לא נולד לוחם מחתרת. הוא היה אקדמאי, הוא היה איש רוח, הוא היה משורר, ואת השירים שלו הוא כתב הרבה שנים לפני שלחי קמה, בשנות ה-30, כשהוא עוד היה סטודנט בפירנצה. אבל הוא ראה מרחוק, ראה שהולכת להיות מלחמה שהוא יהיה שותף לה, ושבמלחמה הזאת הוא ייפול. הוא ידע שהוא הולך למלחמה שהוא לא חוזר ממנה. והוא ביטא את זה בשירים שלו. כמו השיר הזה, כמו השיר חיילים אלמונים. הוא ניבא את המוות כל הזמן. הוא היה נביא, במובן הזה הוא היה נביא, כן? כמו השיר שאומר, כולנו גויסנו לכל החיים, משורה משחרר רק המוות. אתה יודע שגם... זה נכתב ב-1932, 10 שנים לפני הרצחו. אתה יודע שגם שמואל הנגיד, הסופר והמשורר הדגול, היה לוחם. הוא היה בעצם שר הצבא של המלך בספרד.
הוא היה בעצם יד ימינו של מלך ספרד, ולוחם ושולח שירים משדה הקרב. תראה, היו הרבה לוחמים משוררים, כך את חיים גורי למשל, שהיה לוחם בפלמ"ח והיה משורר אחד הגדולים שלנו. השירים והרוח הולכים לפני הלוחמים. הלוחמים לא הולכים סתם לשדה הקרב, הם הולכים אחרי חזון, אחרי נבואה, אחרי רוח קרב, אחרי שירים, אחרי משהו שנותן להם את, את, ה, את הרוח להילחם. והשירים של יאיר היו באמת הרוח הגבית של כל לוחמי לחי. גם אחרי שהוא נרצח, הם המשיכו לאור הרוח שלו להילחם עד שהמטרה הושגה. אני רוצה לעבור מהבנים של ברגע זה, תכף אנחנו נגיע לבת של, לאורגינל, לזה שכתב את הספרים האלה, עזרא יכין, אל נקם. אל נקם, למה נתנו לך את השם הזה, עזרא? היה על מה לנקום. האנגלים חוסמים את יהודי אירופה בדרך לחיים, בדרך לארץ. אלפי יהודים טבעו בים, ופה בארץ הם התנהגו באכזריות נוראה. תפסו לוחמים, דנו אותם למוות, תלו אותם. היה על מה לנקום. מאיפה הוריך הגיעו לארץ? אויב. מאיפה הוריך הגיעו לארץ? מאיפה? הוריך, ההורים שלך, מאיפה באו, אבא ואמא? אבי נולד בארץ, ואמי עלתה ממצרים. ואתה גדל בבית שיודעים שאתה בלחי, הרי זה היה סודי, ידעו? בהתחלה לא ידעו, אבל עם הזמן הרגישו. זה לא היה פשוט. מה אמר אבא על זה שאתה לוחם בלחי? התחננו בפניי לעזוב את זה. אתה יודע כמה שזה מסוכן. אתה יודע שאי אפשר נגד האנגלים. מי אנחנו לעומתם? אימפריה אדירה. הם מנצחים את הגרמנים. לא חבל על החיים שלך. אבל אני, מאז אני ילד קטן, אולי בן 8-9, שומע מאחי הגדול ממני, שהמכבים לחמו נגד היוונים מפני שזאת ארצנו והם היו שלטון זר, לכן היה צריך להם בהם. באותו רגע, אותו לילה לא יכולתי לישון, והחלטתי אני אהיה גדול, אני אלחם באנגלים. וכך נהייתי לחי, איש לחי, לפני שקם הלחי, כשהייתי בן 8-9 אולי. אתה הכרת את יאיר? לא הספקתי. אני יכול לספר לך דבר מזעזע, ששמעתי שיאיר נרצח, קניתי את העיתון ידיעות אחרונות, אני בא הביתה בצהלה, סוף סוף נהרג ראש הכנופיה, זה מה שידענו על יאיר. זה מה שהיה כתוב בעיתון? זה מה שהיה כתוב בכל העיתונים. בעיתון עברי היה כתוב דבר כן, כזה? כן, ראש הכנופיה. באיזה עיתון נדבר בדבר, כתוב, הוא הותז ראשו של הנחש. עד כדי כך הוא תואר, אני רוצה להילחם באנגלים, אני מחכה שתקום מלחמה באנגלים, עד כך לא ידעתי שהשמצות נגד יאיר הן כל כך שקריות. עד כדי כך שצהלתי עם העיתון, אמרתי, נרצח ראש הכנופיה. לא ידעתי כלום. באיזה פעולות אתה השתתפת? איזה פעולות? לא השתתפתי, השתתפתי. השתתפתי בפעולות נגד האנגלים, אבל מה שהייתה לי מטרה גדולה, לחסל את הרמטכ"ל האנגלי, שחתם על פסקי דין מוות, גנרל מקמילן, לפניי היה ניסיון לחסל את קודמו על ידי שכנתי פה, יעל בן דוב, את ברקר, שנודע לו שרוצים לחסל אותו, ברח מהארץ, לא חזר. אז החליף אותו מקבילן, עוזי היה צריך ללכת איתי לחסל את מקבילן במוקש. לצערנו, מההגנה השתילו לשורותינו מרגל, שהיה מודיע לאנגלים, וכך גם גילו את המוקש. אז עבדתי בדואר,
אחרי כמה ימים אני מביא דברי דואר למלון המלך דוד, שם הייתה הנהגה של הבריטים בארץ, קומה השביעית, בקומה השישית, המטכ"ל. אני רואה אותו עולה את המדרגות מולי. את הרמטכ"ל הבריטי. אותו רמטכ"ל, אחרי כמה ימים. חשבתי אם היה לי רימון, לא אכפת, הייתי מתפוצט יחד איתו. ואחר כך אמרתי, רגע אחד, מה השעה? 8:30. בוא נראה. וכל יום היה יוצא מהבית שלו, היום הבית הזה, איפה שהוא התגורר, הוא המפורסם ביותר במדינת ישראל, רחוב בלפור, איפה שגר ביבי. ממש באותו בית, היה יוצא ברגל עד מלון המלך דוד. שם גר הרמטכ"ל בבלפור? איפה שהיו ההפגנות מסביב הבניין? כן, כן, שם היה גר מקמילן, באותו בית עצמו. היה הולך ברגל למלון המלך דוד, מלווה במאבטחים, שם בדרך תכננתי באיזה פינה להטיל עליו פצצה ולנסות להסתלק. הבאתי תוכנית לפקד הפעולות בירושלים, הוא אמר, זה נראה לי, אבל צריך אישור של המרכז. לצערי, עד עכשיו אני מחכה לאישור. לא רצו לאשר. הייתה פעולה אחת שרק מי שרואה אותך מקרוב, אנחנו נראה שאיבדת עין. אתה לא מתנהג כאדם שלא רואה, למרות שלפעמים כזה קשה לך. ואיפה איבדת את העין? באיזה פעולה? הודיעו לנו שאנחנו הולכים לשחרר את העיר העתיקה. זה היה אחרי שאנגלים עוזבים את הארץ. השנה היא? תשח. הרגשנו, אני וחבריי, הרגשה עילאית שקשה לתאר דוגמתה. הולכים להיות המכבים של דורנו. לשחרר את העיר העתיקה שלנו. אחרי 2,000 שנה שאנחנו נרדפנו, וזה פתאום הסרנו מעלינו במלחמה באנגלים את המגפיים והנעליים של האנגלים שדרכו עלינו, הסרנו את זה בלחימה הקשה. אתה אמרת, היינו כמה מאות, נכון? היו כמה מאות אנשי לחי, אבל יותר מ-80% לא יכלו לפעול, כי היו כלואים בעיקר בגלל הלשנות מצד יהודים. כך שבשטח היינו מעטים שבמעטים. וכך אומרים, יש הסכמה עם ההגנה ועם האצל, הולכים לשחרר את העיר העתיקה. קשה לתאר את ההתלהבות. לא הרגשנו את האדמה מתחת הרגליים. הרגשנו כאילו מתעופפים בעננים של התלהבות. והנה הופיע לפנינו מפקד הלחי בירושלים, יהושע זטלר, השמיע לנו את פקודת היום, ובין השאר הוא אומר, לוחמים, כל כך הרבה דורות אבותינו ואבות אבותינו התפללו, חלמו, כספו ללילה הזה, הלילה שבו אנחנו עולים לגאול את בירת דוד מלכנו. שמעתי את זה. עכשיו, אני זוכה להיות בין אלה, אני. כאשר, פה אני אקצר, קרבים למקום, מגיע הזמן, מודיעים לנו החבלנים בדרך לפוצץ את הפרצה בחומה, נתיים, היינו במקום שאנחנו רואים קרוב לחומה, אבל רואים כיוון העיר, איך האויב מפגיז את ירושלים שבעדנו, הפגזות שקשה לתאר, גשם של פגזים, ראינו את הבזקי האש של ההתפוצציות, שמענו את רעמי ההתפוצציות, וראינו ושמענו איך שהפצצות מתפוצצות קרוב יותר ויותר למקום שבו ישבנו. אמרתי לך, חבר'ה, כל רגע יכולים להיפגע. הפגזים התפוצצים בפנינו על הכביש, בואו נוריד את הקסדות כדי לגונן לראש מסיסי פגזים. כולנו הורדנו את הקסדות, מיד אחרי זה הרגשנו מעלומה שדחפה את הראש שלי וכוח אחורה, וזרם של דם פרץ מתוך הראש שלי מעל העין הימנית. אני קם לבקש עזרה מהחובשת, אני שומע מישהו נאנח. חשבתי, מה? רגע אחד, באיזה זכות אני רוצה לחיות שאחרים מצב קשה? נמתין. יתברר שפטועים אחרים קודם שיקבלו את האזרח, אחר כך ידאג לעצמי. תאמין לי, עם כל הכאבי בראש, זאת לא הייתה החלטה קלה.
כמה חובשת הסתובבה ושאלה, מי כאן פצוע? בגלל החושך, היא לא יכולה לראות מה שהולכת לי בפנים. מחכה, מחכה, שאחרים יענו. אף אחד לא קם, אף אחד לא ענה. בסוף קמתי, אני אמרתי שאני פצוע. היא תמכה בי, אז להרטוט את הכביש, מרחק במיתנו מעבר לכביש, הוקמה תחנה לעזרה ראשונה. כל אותה עת היא מובילה אותי, ואני יודע, בינתיים, העין המנית שלי התעברה. העין השמאלית לא נפגעה, אבל בגלל עוצמת הכאבים, קשה לפקוח גם את העין הטובה. וכך היא מובילה אותי, אני לא רואה, אבל שומע את הפגזים מתפוצצים. ואני כל כך חרד לחייה של דרורה, אותה בחורה רוצה להטיל את חיי בעצמה, עלולה להיהרג. בסוף הגענו למקום. היא מושיבה אותי על כיסא, צבי שחבשו לי את הראש. דם ניגר כמים, כאבים משווים לשמיים. ואני שומע קולו של חבר טוב שואל, מי זה? לא התפלתי שלא הכיר אותי. כל הפנים שלי, הראש שלי, מבוע של דם. עכשיו נגלה שזה אני אל נקם, הוא יצטער מאוד, אנו חברים כל כך טובים. איך אני אגיד לו שזה אני? חשבתי אולי כדי להרגיע אותו, אגיד לו, אל תתאר, אחרי הכל זה למען ירושלים. אבל כשבאתי להגיד לו את זה, נזכרתי, הזמן חולף, ועוד לא פרצו לירושלים. פרצתי את הדברים האלה, אמרתי, עזוב את זה, מה אנחנו מחכים? למה עוד לא פורצים לעיר העתיקה? לא הספקתי לשמוע את התשובה שלו, נשמעה התפוצצות עזה. מיד אחרי שמעתי מישהו קורא בהתלהבות, החומה נפרצה. כששמעתי את שתי המילים הללו, החומה נפרצה, מה הפציעה שלי? מה החיים שלי? החומה הנפרצה הזאת לא הייתה רק חומה שהפרידה בין ירושלים שלנו ובין העיר העתיקה. זאת הייתה חומה שהפרידה בין עם ישראל וירושלים שלו 2000 שנה מאז החורבן. זו הייתה חומה שהפרידה בינינו לבין מקום מלכות בית דוד, בינינו לבין הר האלוהים. החומה הנפרצה, מה זה אומר? עם ישראל חוזר! הרגשתי כאילו למחבק השמיים מרוב התלהבות. אל נקם. אני מוכרח להגיד לך, אתה עדיין חי את אותה תמונה, ואני בטוח שכל אחד מהאנשים היושבים פה חווה את החוויה איתך. ברוכים הבאים לפסטיבל מספרי סיפורים המוגש לכם באהבה מהעיר גבעתיים. הערב נשמע על מלחמתה של לחי, על אומץ, על גבורה, על הקרבה, ובמיוחד על המיתוס של יאיר. נעמה לוריה מרבך. בואי ספרי לנו רגע אחד, האבא ישראל אלדד, ספרי לנו על אבא. Okay, לפני שאני אספר עליו, אני רוצה רק אולי לספר בקיצור איך אבא נפגש עם יאיר. הפגישה הראשונה של אבא עם יאיר, זה היה בכינוס ורשה ב-1938, כינוס ביתר עולמי. שנה לפני תחילת המלחמה. כן. ובגין דיבר שם על זה שצריך לפרוץ במרד, שמספיק עם הדיבורים והנאומים והפטיציות, שזה לא שווה. בעיקר שהוא דיבר על זה שהוא לא מאמין במצפון העולם, העולם הוא כמו זאבים, והוא ראה מה שקרה בהסכם מינכן, שהארצות הדמוקרטיות המערביות בעצם מכרו את צ'כוסלובקיה לגרמניה. ובגין לכן לא האמין במצפון העולם. וכששמע את זה ז'בוטינסקי, הוא מאוד כעס. ז'בוטינסקי היה יותר בדרך דיפלומטית, דרך, הוא מאוד העריך את הפרלמנטריזם הבריטי. הוא היה אינטלקטואל. כן, נכון. אבל הוא גם האמין באנגלים. והוא האמין באנגלים, והוא חשב שהעולם... האמת היא שמזל שהיו פה אנגלים ולא היו פה צרפתים, כי הצרפתים היו יותר גרועים. כן. והוא האמין שמצפון העולם, אם ילחצו על מצפון העולם, הבעיה של היהודים תיפטר. והוא אמר לבגין, אתה יודע, אתה, הנאום שלך הוא כמו דלת חורקת, שאין בה שום תועלת. ואם אתה לא מאמין במצפון העולם, לך לויסלה ותטביע את עצמך. זה מה שהוא אמר לבגין? זה מה שהוא אמר לבגין.
ואבא שלי, שנשלח כציר של חינוך ותרבות, ישב, הוא לא היה מוכר שם, והוא גם לא ידע את כל האינטריגות הפנימיות, הוא שמע את זה, והוא ביקש את רשות הדיבור, ואז הוא אמר, דלת חורקת? אני חושב שהיא מאוד מועילה דווקא. אותי הצילה פעם דלת חורקת מפני פורצים, ולתנועה הרוויזיוניסטית התגנבו גנבים. היא הפכה לתנועה של כניעה ופרגמטיזם. כשהוא סיים, ז'בוטינסקי מאוד כעס, אבל אז ניגש אליו נתן פרידמן ילין ואמר לו, מישהו רוצה לראות אותך. הוא לקח אותו באותו בניין לקומה למעלה, אבא נכנס, זה היה, הוא אומר, חדר צר וארוך, וישב שם אדם שקט בחליפה אזרחית, כי כולם באו עם חליפות של ביתר, וזה היה יאיר, אבא לא ידע שזה יאיר, לא בתחילת השיחה ולא בסופה, ויאיר שאל אותו, הוא אמר לו, אני שמעתי את הנאום שלך, היה טוב מאוד, אבל זה מחייב. האם אתה חושב שצריך להשאיר את המסגרת של ביתר כמו שהיא, מסגרת של הבלגה של דיבורים, או לפרק אותה? ואבא אמר, אני חושב צריך לתת צ'אנס, אולי נצליח לעשות אותה יותר אקטיביסטית, בינתיים נתנזה צ'אנס. ואבא יצא, והוא לא ידע שהוא דיבר עם יאיר, אחר כך כשהוא בא לארץ הוא כבר נפגש איתו. נעמה, זה אנקדוטה קטנה. נעמה לוריה מרבך. ליאון גורליק ויהודה אליאס. ואני פונה אלייך הלוחמת. כן. שמוכנה לקרב כמעט בכל רגע. מוכן. ואנחנו עיכבנו אותך. שמי יעל. יעל בן דוב. יעל נתנו לי החבר'ה בגלל פעולה שהייתי צריכה לבצע. אבל אל תגלו למשטרה שיעל זה השם הסודי שלי. טוב. אני באתי ברית חשמונאים ושומעת שיש מישהו שאומר שהאנגלים ישלמו בדמם על כל דם יהודי שישפך. למה? ואז נודע לי על הסיפור שהאנגלים יפנו עורף ליהודים בצורה קיצונית. לא די שהם לא קיימו את מה שבלפור אמר, להקים מדינה משתי גדות לירדן, לא פחות ולא יותר. לא רק שהם לא הקימו את שתי הגדות, הם הקימו ספר לבן שהוא היה שחור משחור. שמעתם כבר על הספר הלבן. יעל, יעל. זה מותר. יעל, אני רוצה לשאול אותך. את פיצצת את פסי הרכבת לירושלים? אני ירושלמית מדורות. ואת גם פיצצת את הפסים של הרכבת? כן. את מודה. למה פיצצת את הפסים של הרכבת? יעל, למה? לא ידעתי שאני נכנסת ללחי בכלל. לא ידעתי לא על האצל ולא על הגנה ולא על הלחי. הייתי בסך הכל ילדה בת 14 וחצי, ושלחו אותי לפוצץ את פסי הרכבת ירושלים תל אביב. ואנחנו מפרסמים חומר למה פוצצנו את פסי הרכבת. בחומר הזה היה כתוב שהאנגלים סוגרים את החוף ממצרים עד הלבנון, את כל חוף הים, שחס וחלילה אף יהודי לא יוכל לעלות לארץ. מי זה חתום לוחמי חירות ישראל? מי זה לוחמי חירות ישראל? ועל יום אחד אני עם כל השבט ואומרת, מה האנגלים האלה חושבים להם? ניקח נשק ונזרוק אותם מפה. כל מי שהיה בחדר, תראו את הגברת, תיקח נשק. מאיפה תיקחי בדיוק נשק? את יודעת שהם שולטים על רוב העולם? אני לא יודעת מאיפה ניקח נשק, אבל אני יודעת שאת האנגלים צריך לסלק מארץ ישראל ולשחרר את עם ישראל. ואת, את זאת, יעל, יעל, את זאת
שבעצם, יעל, את זאת שהולכת להתנקש בגנרל ברקר. את יודעת מה את הולכת לעשות? אני מוכרחה להגיד, לטובת האנגלים, הם אף פעם לא חיפשו אצל בנות. לא עשו לנו חיפוש. אז מי מביא את הנשק לחבר'ה שיוצאים לקרב? הבנות. אז כל פעם אנחנו הבאנו את הנשק לבנים, ודוב הבלונדיני, שהיה אחד הלוחמים המפוארים בעם ישראל, לא רק בלחי, גם בצבא הוא אחר כך היה אחד הלוחמים המפוארים. אני אומרת לו, דוב, נמאס לי להיות הסבל שלכם, אני מביאה את הנשק, והבנים יוצאים לקרב, למה אני פחות אמיצה מהם? הוא צוחק, אנחנו הולכים לפוצץ עכשיו את שדה התעופה של הבריטים על יד פתח תקווה, שהם לא יוכלו לראות שהאונייה מתקרבת עם יהודים, כי אנחנו כבר שמענו שאוניית פטריה שקעה עם 700 עולים, שהאנגלים לא נתנו להם להיכנס לארץ ישראל, וכך התפוצצה גם אוניית סטרומה. אז נעשה לזה סוף, אנחנו הולכים לפוצץ להם. את יכולה ללכת עד פתח תקווה? הייתי ילדה בת 15, מה לעשות? אני אומרת לו, אני לא אביא לכם יותר נשק אם אני לא אצא לקרב. הוא צוחק, אני אומרת לו, מה זה מצחיק? זה לא מצחיק. למה הבנים יוצאים לקרב? מה, הבנות לא בסדר? יום אחד דוב בא עם חיוך מפה עד פה. את רוצה לצאת לקרב? בוקר טוב אליהו, מה חלמת בלילה? את רוצה להרוג את הרמטכ"ל הבריטי? שמו גנרל ברקר. הגנרל הזה לא נותן לאף יהודי להיכנס לארץ. הם הכריזו ומחזירים את היהודים לגיהנום הנאצי. אני מוכנה להרוג אותו, אבל איך אני ארוג אותו? עם הידיים, עם הלשון, איך? זה תשאירי לנו, אבל תבואי כל בוקר על יד הבית שלו ותדווחי לנו מתי יוצא, מתי נכנס, כמה נשק הוא לוקח. ואני מתייצבת כל בוקר על יד הבית שלו ונותנים לי עגלה עם תינוק, והגנרל ברקר יוצא לו כל בוקר ב8:30 והולך למלון המלך דוד, שם הייתה המפקדה של של הממשלה, של האנגלים. הוא הולך בלי נשק. יש לו מקל יפה כזה, ועל המקל יש לו כובע של זהב, והתינוק שבעגלה שלי רוצה למשוך לו את הכובע הזה. אז הוא צוחק, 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 ואני מוצאת לחבר'ה, הוא הולך בלי נשק. ואז הם אומרים לי, אחרי כמה ימים, אנחנו נחליף לך את התינוק בבובה שתמלא עם חומר נפץ. את תגיעי בעגלה והוא ילך לשמיים עם חבר, בלי חבר. וואו, כל כך פשוט, אני רק אגע בעגלה והוא כבר יתפוצץ. את לא מפחדת? אני לא מפחדת, אני ירושלמית, אני אברח, אני מכירה כל סמטה בירושלים. מי זה מפחד? ככה נותנים לי רעיון שאפשר לתת לו מנה עם תינוק בובה נפלאה, מלאה חומר נפץ. ואז אומרים לי, אבל כל פעולה צריכה לקבל אישור מהמפקדה. ואבא שלו אומר, השתגעתם לגמרי, הבחורה תתפוצץ יחד איתו. אצל יהודים לא מתאבדים. וואי, אז מבטלים לי את הפעולה הזאת. אבל למה? למה? אני אלחץ על הכפתור ואני בורחת בתוך שנייה, אני לא אחכה. לא, יהודים לא מתאבדים. ואם אסור לי, אז אסור. אז מבטלים את הפעולה. וביטלו את הפעולה? כן. ביטלו את הפעולה. הגנרל ברקר הבין שפה
מחכה לו מוקש, ופה מחכה לו מוקש, אז הוא עזב את כל הצבא שלו וברח. לא יכולנו לעשות לו כלום. יעל בן דוב, אני רוצה עכשיו לשאול את הבנים של... אתם שומעים עכשיו משני האורגינלים שהיו שם, מאלה שבעצם ביצעו את הפעולות שאבותיכם תכננו. ספרו לי מה אתם מרגישים. נגיד מה אני מרגיש. אני חושב שחלק מהסיפורים פה יוצרים רושם קצת לא נכון על לחי. זה נכון שלחי נקד במה שנקרא היום פעולות טרור, כדי לקדם את עצמאות ישראל. אבל לחי לא היה ארגון טרוריסטי בלי הגות מדינית שהובילה אותו. היו הרבה מאוד דיונים. ואביך היה אינטלקטואל מאוד, המשורר, אבא שלו היה משורר, ואנשים כאן היו אנשים חושבים. איך מסתדר כל העניין הזה? ואלדד שייב היה פילוסוף. איך מסתדר כל העניין הזה? פילוסוף, משורר, ישרוח. הם הופיעו בפני ועדות של בריטניה ושל האום לגבי פתרונות. הם הקימו סניפים ברחבי העולם כדי לשכנע מדינות לתמוך בפעולות המחתרת ולתמוך בעצמאות. גם הפעולה של רצח הלורד מוהן הייתה פעולה מוכוונת מדינית כדי לאותת לבריטים שהם לא יכולים להמשיך לורד מוהן בהבנה שהייתה באותו זמן שהיה שר המושבות הבריטי שמקום מושבו היה בקהיר. ההבנה אז הייתה שכשבאו אליו עם הצעה לשחרר מיליון יהודים תמורת 10,000 מסעיות, הוא אמר, מה אני אעשה עם מיליון יהודים? וההבנה הייתה שהוא אחד מהאנשים שמונעים את תקומת המדינה, ולכן הפעולה הזאת לא הייתה סתם פעולה של גנגסטרים. העובדה היא גם ששני המבצעים, אליהו חכים ואליהו בצורי, קיבלו הוראה שאסור להם לפגוע ביחסים עם המצרים, וכאשר עדף אחריהם שוטר מצרי, הם לא ירו בו, הם נאסרו ואחר כך הוצאו להורג, כדי לא לפגוע במצרים. המטרה הספציפית הייתה שר המשאבות הבריאות. האבא שלך עובר לעולם השמאל. כן. מאוחר יותר. בעצם בלחי היו שמאלנים והיו ימנים, היו מזרחים, היו אשכנזים, היו בני האליטה החברתית והכלכלית בארץ, והיו גם העניים. אבא שלך מגיע לשמאל, איך זה עובר מהלחי ישר אל השמאל? אז קודם כל אני רוצה להגיב על משהו שנאמר קודם, שאני חושב יאיר אמר, שהיו נרדפים, חברי לחי היו נרדפים, אנחנו אחותי שיושבת שם ואני, אני חושב בכל החוויות שלנו אף פעם אין חוויה של נרדפות, להפך אבא היה בן אדם מכובד, היה לי סיפור, כשהיינו נוסעים לירושלים, היה שם... מאוד, אביך היה... היה שוטר תנועה, שהיה עורב לאנשים שדורכים על הקו הלבן, כשהוא היה מגיע לאבא, הוא היה אומר לו, מריאלין מור, סע לשלום. אבל לגבי השאלה שאתה שאלת, יוסי אחימר, שהיה בזמנו מנכ״ל משרד ראש הממשלה, שאל פעם את אבא במכתב את השאלה הזאת. התשובה, אני תמצאת אותה, אבל התשובה היא אומרת, לדעתי חייב כל אדם להילחם תמיד בעד העניין שהוא בעיניו מרכזי בחיי חברתו. לפני 30 שנה ויותר האמנתי בכל ליבי כי השגת החירות, העצמאות, הריבונות המדינית היא הקובעת את עתידנו. ואני מדלג, אבל הוא אומר אחר כך שהוא מאמין שהיום השגת השלום עם שכנינו הערבים היא זאת שתבטיח את קיומנו. ולכן הוא אמר, אני לא אעשה שקר בנפשי, אני הולך בדרך שאני מאמין, שהיא הדרך להבטיח את עתידה של מדינת ישראל בעיניו. כן, יאיר. אני רוצה להשלים על העניין הזה של שמאל וימין. לחי, לוחמי חירות ישראל, הייתה תנועת שחרור לאומית. היא לא הייתה תנועה פוליטית במובן המפלגתי. והיו בה באמת אנשים, כמו שאמרת, גם מימין, גם משמאל, גם חרדים, גם דתיים, גם אשכנזים ובני עדות המזרח, ואף אחד לא עשה חשבון מאיפה מישהו בא. ולחי ב-48, כאשר האנגלים עזבו את הארץ, והמטרה שלה הושגה, לחי כולה, למעט קבוצה קטנה בירושלים, התגייסה לצהל והתפרקה כמחתרת.
אומרת, לא היה לה המשך פוליטי, היה לה ניסיונות. אבא שלו הקים מפלגה שהחזיקה מעמד זמן קצר. יחד עם שמיר. אבא של נעמה הקים תנועה ימנית, גם כן שלא החזיק מעמד הרבה זמן. וכל אחד הלך לדרכו. להודות לאנשי לחי, שוחררה ירושלים. נכון, אבל זה... הייתה קבוצה קטנה בירושלים ש... אמרה, עד שירושלים לא תהיה בירת ישראל, המדינה, כאילו אין לה מעמד של מדינה, ולכן פעלו עד שחיסלו את הרוזן ברנדות, שבא עם תוכנית לבנם את ירושלים. אבל זה אופרה אחרת. מה שאני רוצה להגיד, שסילחי הייתה תנועת שחרור לאומית, והיו בה אנשים מכל הסוגים, מכל ההשקפות הפוליטיות, ולא היה שום הבדל ביניהם, ולאחר מכן, לאחר שקמה המדינה, כל אחד הלך לדרכו, היו כאלה שהלכו לשמאל, לימין, היו קומוניסטים, היו חרדים, היו קיבוצניקים, כל מיני. וכל אחד, אחרי מלחמת השחרור, הלך הביתה. אני מוכרח לשאול אותך שאלה שאולי לא שאלו אותך אי פעם. אני יכול להעיר הערה אחת? לא. הערה אחת. כן, בבקשה. אותנו לימדו בלחי שהרעיונות של הלחי זה עיקרי התחייה של יאיר. ועיקרי התחייה... זה היה קו, מה שהיום נקרא ימני מאוד, עד הסוף. עד שהתפרק הלך, ידענו, אנחנו הולכים לפי עיקריה של... והמנהיג הרוחני... זה לא היה ימני או שמאלי, זה היה נגד הבריטים, נקודה. זה לא היה ימין או שמאל. זה לא רק נגד הבריטים, זה היה מעבר לבריטים, עיקרי התחייה, אם תקרא אותם, זה מה צריך להיות אחרי שהאנגלים יעזבו. אז תן לי לשאול, תן לי לשאול עכשיו... ומי שהנהיג, סליחה, כן. מי שהוביל... את הכיוון הרעיוני של הלחי היה אבא שלה, ישראל אלדד, והיה מקובל בכל הלחי שאנחנו נלחמים למען הגשמת עיקרי התחייה. אני רוצה רק לשאול את השאלה. אחר כך, זה נושא שנוי במחלוקת. אני לא בטוח בזה, אבל בוא נראה. אתה לא היית. אוקיי, רק רגע. רק רגע. אני שחררתי אותו מבית סוהר. יופי. את אבא שלה. אני רוצה לשאול אותך שאלה. כיאיר שטרן הבן, דמיינת פעם לרגע, אם אביך היה חי היום, או בוא נגיד בשנים האחרונות, אוקיי? מה הוא היה עושה עם המדינה שלנו? הוא היה ממשיך להיות במובן הזה עדיין לשחרר את מה? לא היה כבר צריך לצלם לשחרר אותנו מהבריטים. אני נשאלתי את השאלה הזאת הרבה פעמים, ואני תמיד עונה בזה שאני לא מעז... לחלום, להיכנס לנעליים שלו ולחשוב מה הוא היה עושה. כן, לא. עברו 80 שנה. לא מה הוא היה עושה, מה הוא היה לא, חושב. לא, מה הוא היה חושב. מי אני הקטן שיכול לחשוב במקומו, או לחשוב מה הוא היה עושה. אני יכול רק להגיד דבר אחד, מה ששמעתי בבית, בעיקר מאמא שלי וגם בני המשפחה האחרים, שיאיר היה אקדמאי, היה איש רוח, וכשהייתה קמה המדינה, זאת אומרת, מטרתה של לחי הייתה מושגת, והאנגלים היו עוזבים, הוא היה הולך לאקדמיה, הוא לא היה מתעסק עם פוליטיקה, לא עם פוליטיקה מפלגתית, זה היה קטן עליו, הוא היה גדול מזה, והוא היה הולך לאוניברסיטה, להיות נשיא אוניברסיטה, או דיקן פקולטה למדעי הרוח, או משהו כזה, ולא עוסק בפוליטיקה קטנה של מפלגות. מה יש לך? כן. מה היה מורנו? היה איתה רעיון, אלמנותו של אמנואל מורנו, היה איתה רעיון, והיא נשאלה בדיוק את השאלה הזאת, והיא אמרה, אני לא מסוגלת לדבר בשמו של אמנואל לגבי מה שקורה היום. הוא נפטר לפני 15, הוא נהרג לפני 15 שנה, מי יודע מה הוא חושב היום? נעמה, מה את אומרת? מה אבא שלך היה אומר? אני לא רוצה להגיד מה שיש לי היום. אתה שאלת אותי, מה זה להיות ילדה של לחי? ואף אחד פה לא דיבר, מה זה להיות ילד של לחי? אז אני רוצה לדבר על זה טיפה. קודם כל, ילדה של לחי זה להתכחש לזה שזה אבא שלך, ושזה השם שלו. כלומר, אבא שלי זה דוד יוסף, דוד יוסף. ופעם ראשונה שאני באה לבקר אותו בכלא, אני נכנסת, ופתאום אני רואה את הדוד, דוד, אני קוראת דוד בוניו, הוא היה שוטר בצבא הבריטי. דוד בוניו, אמא שלי נבהלת, שלא יגלו שהדוד בעצם צריך לשמור עלינו. היא לוקחת אותי
ביד, מזיזה אותי, לוקחת אותי על הידיים, אני נוגעת לה בשערות, נופל לה קוקו, נופל לה פתק בשביל אבא שלי. היא שמה את הרגל על הפתק והיא לא זזה. ואני מושכת אותה, מושכת אותה ובוכה, היא מסתכלת שאין אף אחד חוץ מהדוד, מרימה את הפתק, מסדר את השיער, ואנחנו הולכים לאבא. אנחנו הולכים לאבא, זה צריף, יש שם דלפק, על הדלפק יש סורג, ובסורג יש אשנב, כמו אשנב בסניף דואר. אמא שלי מכניסה אותי פנימה, עם הפתק מתחתי לאבא שלי. ומי שומר עלינו? הדוד. למה שמו את הדוד שומר עלינו? כי הוא מדבר פולנית. והם דיברו ביניהם פולנית. אז שמו כדי שהוא יבין מה הם מדברים. אבל אף אחד לא ידע שזה הדוד של אבא שלי. זה היה פגישה ראשונה בבית הכלא. אחר כך, כשאבא שלי בורח, אני לא יהיה זמן לספר על הבריחה המדהימה, אז הוא מסתתר. הוא מסתתר. בימים הראשונים הוא עוד נע ונד לפני שהוא נכנס למקום הקבוע שלו, ויום אחד בערב אני רואה את אמא שלי מרפדת את הרצפה עם עיתונים, והיה טריס. היא פותחת אותו ככה, הלוך וחזור, ודרך הדלת זכוכית, אנחנו גרנו בבן יהודה 169 פינת ז'בוטינסקי, דרך דלת הזכוכית אני רואה את אבא שלי בפינת הרחוב, זה היה ממש פינה. וכעבור כמה דקות הוא הגיע, ושאלתי את אמא, מאוחר יותר, למה היו דפי העיתון? היא אמרה שאנשים לא ישמעו שיש יותר אנשים בחדר. כן, סליחה, אני רוצה לרדת אל הציבור של לחי בלי המפקדות. אנשי לחי, הלוחמים. יום אחד הבריטים מודיעים לנו שהם יורידו עלינו את החיל הכי גיבורים שלהם, ואנחנו רואים בירושלים חיילים עם כובע אדום. מה זה? מי זה בא עם כובע אדום בירושלים? הילדים יצאו מבית ספר, מגן הילדים, ושרים להם קלניות, קלניות. אנחנו שמענו קלניות, כבר ברחנו אפשר קרקומים. אבל יום אחד הם החליטו, והיה לזה המון שכל, שהם יזרקו את הכובעים, הם יזרקו את המדים, הם לא ילכו עם מכוניות צבאיות, וכך הם פושטים על הרחובות של ירושלים, ותופסים נער בן 16.5, שהלך לעזור לקבוצה שמחכה להדביק קרוזים, והם תפסו אותו, ואנחנו מודיעים לחבר'ה בבית סוהר, שהאנגלים תפסו את אלכסנדר רובוביץ', השם שלו היה חיים במחתרת. אבל לצערי הרבה חיים לא היה לו. בבית סוהר אומרים לנו לא הביאו אחד כזה. אנחנו מחפשים בכל הארץ. כל היישוב משתגע. אלתרמן כותב שיר. מה עשיתם עם הנער הזה? אין נער. הם אכלו אותו, מה קרה? הוא לא בשום בית סוהר. אבל יום אחד, הבדואים מודיעים לנו, אחרי כמה שבועות, שהם ראו את המשטרה, עושה מגן דוד עם סיגריות על ילד. מעבירה לו סיגריות ועושה לו מגן דוד. ואחר כך היא שרפה אותו וזרקה אותו לפח הזבל. וואו, אנחנו נבהלנו. לא מצאנו אותו, וכל מה שנשאר מהגיבור הזה, שהלך ומסר את חייו בשמחה, ולעזור לעם ישראל, להיפטר מהשלטון הבריטי. חברים, אנחנו מסיימים, אבל אני רוצה לסיום לשמוע מילה אחת אני אומר, ואתם תגיבו אולי במשפט. לא בסיפור ארוך, במשפט. לכי, דני, לכי. אני רוצה להגיד שההיסטוריונים והציבור לא יודע, אבל לכי הקימה את תנועת המרי. לכי הקימה את תנועת המרי. אליהו גולום בא לבקר את אבא שלי כשהוא התחבא אצל משפחת זייד, 4 פעמים, והם
רצו את איחוד המחתרות על מנת לבטל את גזרות הספר הלבן. ואחרי העניין הזה חיברו גם את האצ"ל. אבל עניין הקמת המרי, זכותה המלאה של לח"י. דניאל אליאב, מה את אומרת? רק אגב, עוד משפט אחד. היה סזון, הייתה בעיה. איך נוצר הקשר בין ההגנה ללח"י? היו שני בני דודים, אחד קראו לו יעקב לפשטיין ואחד קראו לו נחמיה ברוש. נחמיה ברוש היה מראשי ההגנה, הדוד של יאיר. וכשאבא שלי ברח מבית סוהר, הוא קיבל מחסה של ההגנה שנחמיה ארגן. ונחמיה שמע את אבא שלי אומר, אנחנו צריכים לרכז את הכוח, בגלל שהוא ישב בבית הסוהר בחדר 18 ובדרך 19 היו אנשי ההגנה. ונוצר קשר מאוד קרוב ביניהם. הוא אפילו הציל את שייקי ירקוני מהחקירה של וילקינס, כי הוא אמר לו איך להתנהג. והקמת תנועת המרי הייתה פעם אחת שיחדו את העם הזה. דניאל אליאב. נעמה לחי. אני דווקא אתחיל בניטשה. אבא שלי לימד אותי קצת על ניטשה. ומה שמצא חן בעיניו, שניטשה אמר שהאדם לא רשאי להיות אופטימיסט לפני שהוא חווה גיהנום. גיהנום, עוני, רעב, חולי, כלא. אחר כך מי שחווה את זה יכול להגיד כן לחיים. אם אני מסתכלת על לחי ועל המדינה ועל חיי המשפחות שלהם, אני חושבת שזה מתאים. בהתחלה הם סבלו באמת עוני, רעב, כלא, חולאים. אבא שלי במקרה גם נפצע מאוד קשה כשהוא צנח מארבע קומות, הוא לא היה אתלט גדול. ובסופו של דבר הם באמת היו אופטימיסטים לראות שהמדינה קמה אחרי ששת הימים, ירושלים השלמה וכו'. תודה רבה לנעמה. אל נקם. כן. עזרא יכין, במשפט אחד, אבל במשפט אחד נראה אותך. לחי. לחי, 2000 שנה עם ישראל נרמס, נרדף על ידי גויים למיניהם בארץ, בגולה, על ידי הפוגרומיסטים במזרח אירופה, על ידי שונאי ישראל, הנאצים וכל אלה, ובארץ על ידי האנגלים וערבים רוצחים יהודים. היינו למטה למטה מכל העמים. קם לחי, הסיר מעל ראשינו את הנעליים שדורסות אותנו. פתח את הפתח לשמיים. סגרת במלחמה טוב. במלחמה של הלחי עלינו משפל שהיינו בו, בתוך האפר, בתוך האפר, במעלות, בסולם, שמוביל לגאולה שלמה. לא הגענו לגאולה שלמה, אבל אנחנו בדרך, אנחנו היום נמצאים בשלבים מהגבוהים ביותר בסולם הזה. לצערנו, יש פוליטיקאים שלוחפים אותנו אחורה, אבל עם ישראל ממשיך להבין. עזרא יכין. זה לחי, הוא שאלה את עם ישראל משפל השגלות למעלות של מדינת ישראל של היום. זה היה משפט ברנרד שוי מאוד. ברנרד שו היה כותב משפטים בעמוד אחד שלם עם המון פסיקים. פסיק, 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 נקודה רק בסוף העמוד. אז אתה היית עכשיו ברנרד שו. ויעל בן דוב, במילה אחת. מילה אחת. כן, לחי. אני אשאיר לכם בית מתוך ההמנון של לחי. אם אנחנו ניפול ברחובות בבתים, יגברונו בלילה בלילה, במקומנו יבואו אלפי אחרים ללחום ולחיות עד עד. יעל בן דוב. אלישע, לחי. לחי הייתה המחתרת הקטנה מבין השלוש בארץ,
אבל הייתה מאוד פוליטית והייתה לפיד לפני המחנה. אני רוצה לצטט שוב איזה מאמר שאבא שלי כתב בקיץ 43 כשהוא היה במחנה מעצר בלטרון. שם המאמר היה לחסל את בתי הסוהר. וזאת, זה איזושהי תמצית שמראה מה לחי. הוא כתב כך, המאמר הוא ארוך, אני אצטט רק קצת. הצו החינוכי יהרוג, יהרג ולא יאסר. לא בית ספר הוא לנו בית הסוהר, אלא שטן בדרך מלחמתנו. עלינו להסירו ולחסלו. בשטח זה, כבכל השטחים האחרים, אין פשרה בשביל תנועת החירות העברית. המחתרת תהרוס את בית הסוהר, או בית הסוהר יהרוס את המחתרת, אפשרות שלישית עין. ומרגע זה, אנשי לחי התחילו ללכת עם אקדח, הם אמרו, אנחנו לא נאסרים, אנחנו מנסים לתפוס אותנו, אנחנו יורים, מקסימום נהרג, אנחנו לא נגיע לבתי סוהר, כי שם שוברים את המחתרת, וברוח הזאת לחי נלחמה כדי להשיג את העצמאות. אלישע ילין מור. ופסוקו של יום, אם אני אומר לחי, אתה יושב ראש עמותת לחי. אני רוצה להגיד, להזכיר שם אחד שלא עלה כאן, יצחק שמיר. הוא עלה בתחילת הדרך. אני העליתי אותו, יש לי טקסט כתוב. לא, אני לא שמעתי, כי הייתי מאחורי הקלעים, אבל דיברנו כאן על יאיר, דיברנו על לחי, אבל לאחר רצח יאיר, מי שקומם את לחי מחדש היה יצחק שמיר שברח מבית סוהר. יחד עם יהושע כהן. יהושע כהן נלחם כל הזמן, לא היה בבית סוהר. אבל יצחק שמיר ארגן את המחתרת מחדש, הוא צירף אליו את נתן אלימור, אבא של אלישע, ואת ישראל אלדד, אבא של נעמה. הם היו מרכז לחי שלישייה. ואני חושב שליצחק שמיר מגיע הרבה קרדיט על הארגון של המחתרת מחדש, על הפיכתה למחתרת יותר מאורגנת, יותר ממודרת, יותר מסודרת בהכנות הצבאיות שלה, והמרכז הזה המשיך את המלחמה עד הסוף, עד שהמטרה הושגה והאנגלים גורשו מהארץ. יאיר שטרן. Yes. גבירותיי ורבותיי, מופע זה בא אליכם מפסטיבל מספרי סיפורים. אנחנו רוצים להגיד תודה לאלה שעזרו ותמכו ועבדו כאן, לתיאטרון גבעתיים ולצוות התיאטרון. אנחנו רוצים להגיד תודה לעיר גבעתיים ולעיריית גבעתיים ולראש העיר רן קוניק. אנחנו רוצים להגיד תודה לעמותת לחי ולרחל ברגר, מנכלית העמותה להנצחת מורשת הלחי. אנחנו גם נגיד תודה ליעל בן דוב, לעזר יחיל, לנעמה לוריה מרבח, לדניאל אליאב, לאלישה ילין מור,